היום עוד אראה לכם משחק של אופנוע באתר קפה. פה נכנסים, מחכים, טו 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 טו, ככה. כמו שאתם רואים, זה משחק יהיה הלו אופנוע. מה אתם רוצים? ירוק? כחול. נשים כחול. עכשיו אני הגעתי לשלב 13. טוב, אני אעשה לרכיב את אחד. קבלו אותי. ככה. עושים ישר. ככה. זזים עם החצים. שלב ראשון יהיה בטח קשה. יש לכם מד כוח למעלה, ואתם צריכים, אם אתם נתקעים יותר מדי באלו, אז ונגמר לכם מעמד כוח הירוק פה למעלה, אז אתם נפסלים. הנה אני סקד.